גם אחות לבן הארמי לא לאישה. וידר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרי, ויעתר אלוהי אדוני ותר רבקה אשתו. ויתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן למה זה אנוכי? ותן לך לדרוש את אדוני. ויאמר אדוני לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים מעייך יפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. וימלאו ימיה ללדת, והנה תאומים בבטנה. ויצא הראשון אדמוני כולו כיעדר יצאר, ויחירו שמו עשיו. אחריכן יצא אחיו, ידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. וגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה, ויעקב אשתם יושבו עליהם. ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. אומר עשיו ליעקב, הרעיתני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. אומר יעקב, מכרח היום את בכורתך לי. ואומר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ואומר יעקב, ישב יעלי כיום, וישבע לו, אני קורא את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת ויקום וילך, וייבז עשיו את הבכורה. וי, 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 ויוכל, וישת, ויקום, וילך, וייבז. חמש פעמים וי, מלמד שעבר על כל חמישה חומשי תורה, כך אומרים חז"ל. כל פנים רבותי, נהנה מאנו. יום כיפור. זוכרים את היום הזה? לפני רגע היה בפתחנו. וכבר אצלו ורצלו הזמן, ועוד מעט אנחנו מדליקים לראות חנוכה, ועוד רגע אוכלים מצה ומרור, ועוד שנייה בונים סוכה עוד פעם. וכן על זה הדרך, אנחנו, החיים שלנו עפים כמו טיל, כי גז חיש ונעופה. ביום כיפור יש לנו שני שעירים, שעיר אחד לשם, שעיר אחד לעזאזל. והגמרא המשנה אומרת ששני השעירים הללו צריכים להיות שווים במראה, שווים בקומה, שווים בממון, קנו אותם באותו מחיר, שווים במראה אותו צורה, אותו גובה, אותו גובה, אותו, אין שום הפרש והבדל ביניהם, שני אחים דומים הכל. רבותיי, יכולים להיות בעולם שניים, שווים במראה, אולי אפילו תאומים, דומים. רבותיי, זה הלך, תראו את השעיר שהולך לעזאזל, מבסוט, לוקח אותו האיש ביום כיפור שכולם ציינים לקחת אותו לטיול. זה כיף. את ההוא אחי נתקע שם בבית המדרש איפה כל הדוסים. אללה, אני הולך לטייל. לאן אתה הולך? טייל! עד מתי? עד שנגיע להר קשה ועז. ומשם יזרקו אותו מלמעלה ועד למטה, ואינו מגיע לתחתית הארץ שנעשה איברים איברים. מתרסק. לעומתו אחיו, נמצא שם בבית המדרש, בבית המקדש, ומכניסים אותו למקום הגבוה ביותר, לפני ולפנים, ועושים שם את ההזעות הנפלאות שאי אפשר לתאר ביום הכיפורים. שני אחים. גדלו באותו בית. אתם מתארים לעצמכם שיעקב ועשיו הם אחים? איזה גודל של איש יעקב אי אפשר לתאר, ואיזה גודל של איש עשיו. רק זה בצד הזה וזה בצד השני. הוא רב והוא רב. הוא רב, תלמיד חכם גדול, והוא רב עם כל העולם. שניהם רבנים. הוא רב והוא רב. אתם מבינים על מה אני מדבר? לעשיו היה אח שקראו לו יעקב. לעשיו היה אבא שנעקד על גבי המזבח שקראו לו יצחק. לעשיו הייתה אמא שקראו לה רבקה, שהייתה נביאה, ויאמר השם לה שני גויים בבטנך. לעשיו היה סבא שקראו לו אברהם אבינו, וסבתא שקראו לה שרה אמנו, שאברהם היה תפל לשרה בנביאות. לעשיו היו אחיינים, 12 שבטיה. אבל עשיו נשאר עשיו. זה לא דיבר אליו, זה לא נגע לו, וכשדיברו איתו כבר על משהו גדול, ויוכל וישת ויקום, איזה עשיו.
אחרי בכורה. איזה בכורה? תגיד לי, מה אתה משוגע? מה אתה עושה? עושה אותי דוס? לקח אותי לבית מקדש? תן לי לטייל! תן לי ליהנות! איש יודע ציד, איש שדה! מסתובב, משוט בארץ ומתהלך בה, הולך לטיולים, לראות נופים, טפס על דלג על הערים, מקפץ על הגבעות. יפה! הוא מסתכל על יעקב ברחמים נוראים. אללה מסכנך, תתראה את הדוס הזה, לא נהנה מהחיים, כל הזמן רק לומד ולומד, תם יושב אוהלי. מה אתה עושה? תראה איזה בחור יפה אתה, בוא, תל אביב, תעשה סיבוב, בוא תשטוף את העיניים, אחי. וואו, מה אתה? אתה תראה, אללה, אין לך אייפון, איזה מיושן אתה. יש לו איזה טלפון של הסוכנות, בקושי באנד והסנד, צריך ללחוץ בכל הכוח שזה יעבוד. אתה לא רציני, תתקדם! מה קרה לך? אפילו חז"ל אומרים לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. יהיה כמו כולם. הוביל לך פסוקים ומשניות, ואל תשאל. כן, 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 כן. אתמול שמעתי שהעשיו הגדול אמר, שמעתם על העשיו הגדול? העשיו מרוסיה? העשיו הגדול מרוסיה אמר אתמול שכל חברי הכנסת החרדים הם מחללי שם שמיים ועובדי עבודה זרה. שמעתם מי נותן מוסר? האתון של בלעם. פשוט לא להאמין באיזה תקופה אנחנו אוחזים, רבותיי, אני אומר לכם, אם זה לא היה עצוב, זה היה משעשע. מס, וישימו עליו שרי מיסים. שרי מיסים, ממש כמו במצרים, אני רואה את זה ממש. מס על חד פעמי, שיהיה לחתולים מה לאכול. מס על הדלק, מס עכשיו לוקחים, תראו, כל דבר שקשור לדתיים, הם עושים. יש עכשיו עושים מס גבוה על מה? על מיץ ענבים של שבת. למה מי שותה את זה? רק חרדים. מס על פיצוחים. מי אוכל בשבת פיצוחים? חרדים. מה שלא יהיה, הם מחפשים כל חור כדי להציק ולהזיק. רחבת הרפורמים בכותל תורחב. הרפורמים קיבלו עכשיו 40 מיליון שקל. עבאס, הבוס, כן, זה לא עבאס, זה הבוס, הוא מקבל הכל. וכל הכסף הולך לחמאס, שלא תתבלבלו, וזה מוכח. וכל הכסף שלוקחים מהאזרחים היום זה כדי לתת למחבלים. וזה פשוט לא להאמין מה שנעשה. אבל תדעו לכם רבותיי, שכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. זה לא יעזור להם. זה גאלתי, חז"ל אומרים, כתוב גאלתי אתכם אחרית כראשית, זה הולך להיות דומה מאוד למצרים. רק שם זה היה פרעו ממין מצרי, ופה לכאורה יהודי. אני לא יודע מי זה היהודי שם, אבל אוקיי. זוהר אומר שזה אנשי ערב רב. ואנחנו הולכים לסבול מרורות, אבל צריכים להרים עיניים לשמיים ולצעוק. בעולם שיפיל את הממשלת זדון הזאת, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, וכתוב שם, והרשעה כולה בעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, תקופה מטורפת. וכל יום אתה רואה מה זה יום, אין לך יום שאל קהילתו מרובה מחברו. עכשיו מעלים את הארנונה גם. צריך מלא מיסים, הערבים צריכים כסף, אתם מבינים, אנחנו בבעיה, צריך חייבים לעזור להם. זה ממש מתן בסתר יכפה אף. זה בעיה גדולה. כל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים, ואתה רואה את זה אחד לאחד. כל מאמרי חז"ל מדויקים במלואם. זובחי אדם הגלים משכון. הוא דואג לחתולים והוא לוקח מהפה של הילדים את האוכל. לא נותנים כסף עזרה למעונות, נותנים כסף לחתולים. משנתו של עשיו סדורה היא, תדעו לכם. משנתם של סדום ועמורה הייתה סדורה, היה להם חוקים מדויקים, הם ידעו מה הם רוצים. הם היו מאוד אמיתיים בחוקים שלהם, אמיתיים בשקר שלהם. זהו עשיו. לקחת את העולם הזה ולהפוך אותו למשנה. רבותיי, משנה אותיות נשמה. שם אין משנה, שם אין נשמה, שם חוץ מגוף אין כלום. לדרוס את כל מי שאתה יכול, להתנקם בכל הקטנים, לעשות אותם עוד יותר קטנים, להשמין את הגדולים. מישהו אמר לי שאתמול יראו תמונה של ליברמן רוחץ כוס. להראות שכאילו לא צריך חד פעמי, תקנו כוסות רגילים. אוקיי. אין בעיה.
נקנה כוסות רגילים, ואני חושב שזה הרבה יותר טעים. בכל זכוכית הרבה יותר טעים מחד פעמי. אני בטוח שכל אחד יודע את זה. והרבה יותר טעים לשתות כוס תה בתוך כוס זכוכית ולא בכוסות הללו. בסדר, אז לא נשתה. אתם יודעים, אחד הבעיות שיש במדינה הזאת, אתם יודעים, בצרפת, העלו את המחיר של החלב ב-20 אגורות. אתם יודעים מה הם עשו שם? הם הפכו את כל המדינה. והחזירו את זה חזרה. העלו עוד איזה משהו, הם הלכו לסופרים, מילאו עגלות עד למעלה, והשאירו אותם בקופות והלכו. אתם יודעים מה הם עשו? הפכו את המדינה. אי אפשר להתעסק איתם. אחד הבעיות שלנו כאן, גם שאנחנו, כן, על כל דבר, אנחנו רואים, כן, מלאך רענן, בוא נעים. צריך כנראה לעשות איזושהי מחאה, גם כן, אבל צריך להתפלל. נלחמים לנו בנשמה. אתם יודעים שבאמת, חז"ל אומרים שכשיש מלחמה על הרוח, על התורה, צריך להילחם. כשיש מלחמה על הגוף, צריך להתפלל. היום יש את שתיהן, גם על הגוף וגם על הנשמה. אז מצד אחד צריך להתפלל, ומצד שני, רבותיי, צריך להילחם. לא להילחם! חס ושלום, לעשות דברים שהם נגד התורה, כמו אלימות לא מילולית ולא פיזית. אלא רבותיי, המלחמה שלנו, אתם יודעים מה היא? כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אני מביא עוד יהודי לשיעור תורה. אני אחזק עוד אחד. אישה, אני אחזק עוד אחד. אנחנו נדליק את האור. רבותיי, חושך לא מגרשים עם מקלות. חושך מגרשים עם עוד נר. נר השם נשמת אדם. אין נקמה יותר גדולה מזו. הם הרי מחפשים לעקור תורה. הם עכשיו גם כן הוציאו חוק שנשים יעשו חופה וקידושים. אתם מבינים? תראו לאן זה הולך. זה הולך כל יום עוד צעד ועוד שלב ועוד קשקוש ועוד עקירת הדת ועוד... הם הולכים לפטר את כל ראשי המועצות הדתיות ולמנות שם אנשים עם כיפלה כמו של בנט, ששמים בורג פה בראש, והוא המועצה הדתית, שאף אחד לא יהיה דתי כזה. בסדר? אבותה אסב לא מסתכל על כלום. אסב מסתכל על כאן ועכשיו. אתה מספר לי שעתיד לבוא, אני אהיה בוחור בבית מקדש. אני הולך למות, למה זה לי בכורה? אתה מדבר איתי על דברים לעתיד לבוא? למות, אני לא מאמין בכלום. לא רוצה. אסב מלשון עשוי, כאן ועכשיו. הכל הוא רוצה עכשיו. אל תדבר איתי עולם הבא, עולם הזה. יעקב אסב רבו. והתרוצצו הבנים ברכיבה, אומרים חז"ל, מתרוצצים ומרבים על שני עולמות. יעקב אומר עולם הבא שלי, ועשיו אומר יא העולם הזה שלי. וככה הם התחלקו. עולם הזה היא עשיו. אבל האמת? לעשיו אין לא עולם הזה. לעשיו וכל תלמידה אין לא עולם הזה ולא עולם הבא. וליעקב יש גם עולם הזה וגם עולם הבא. וכך כתוב. צדיקים בארצם ירשו משנה. מה זה משנה? בארצם, בעולם הזה משנה, דאבל. עולם הזה ועולם הבא, משנה, דאבל. גם פה וגם שם. הורשעים? משנה שברון שברם. נשמע כמו צורפתי, שברון שברה. משנה שברון, משנה שתי שברים. גם פה שבור, גם שם שבור. בית לוינשטיין, שבור. הבנתם? שלמות? יש למי שעוסק בתורה. ויתן לך האלוהים איתן השמה משמני הארץ. מי קיבל את הברכה? יעקב. מי קיבל את הברכה? יעקב. עשיו רצה את זה, לטש לזה עיניים. אבל בסוף אמרו לו, משמני הארץ מושביך. אתה תהיה שמן, אל תדע, משמני הארץ, אתה תהיה בטטה. צריכים לדעת. לרשעים אין גם עולם הזה, שלא תתבלבלו, אין להם. גם זה אין להם. כי יש לו מנה רוצה 200 וכל היום רק במרדף. אין לו זמן ליהנות מהקיים. איך שהגיע לו 200 הוא כבר חושב על 400. אז מה, 200 הוא לא נהנה. שהגיע לו 400 הוא חושב על 800, זה לא נהנה. וכל ככל שיש לו יותר, הוא יותר צמא. כי כשהיה לך 200, היה לך 10... אני שאלתי אתכם פעם, מי יותר עשיר? זה שיש לו 200, שיש לו 400. בטח 400. לא, זה שיש לו 200, חסר לו בשביל להיות עשיר כמה. חסר לו רק 200. אבל זה שיש לו 400, חסר לו 400 להיות עשיר. תאר לך כמה חסר לביל גייטס, מסכן. היא מלא. אתם חושבים כמה חסר לו? וגם הוא, מה אתם חושבים? רק ליברמן דואג לחתולים. ביל גייטס אמר שכשהוא ימות הוא יתרום את כל הכסף שלו לשיקום הפילים בעולם. בסדר. אז הוא כנראה מהסגנון של הפילים.
אין מספיק עניים ומסכנים בעולם, פילים. בוא הנה פיל מסתדר יותר טוב ממך, טמבל. פיל, מסתדר. העירייה אף פעם לא יכולה להוציא אותו מהבית, נכון לנסות. פיל, יש לו בעיה? מה אתה רוצה מהפיל? הוא סודר, אל תפריר, הוא לא הכל יהיה בסדר. רבותיי, עשיו וכל החברים שלו והדומים לו בזים למשהו שקשור לתורה. הם רוצים הכל כאן ועכשיו ליעקב מלשון עקב. לי יש זמן, אנוכי את נעלה לאיתי, אני לא אומר לאף מקום. אני נהנה מהרגע. אני אומר. לא, אני לא ממהר, אני נהנה מהרגע, אני נהנה מהילד עכשיו. אני נהנה מהחיים עכשיו, אני נהנה מהשבת. אני נהנה מנטילת ידיים, משהו שלך לא מדבר, אליי זה. אני יכול לספר לאנשים שכשנהנתי לולב בסוכות הייתי הכי מאושר על האדמות. הרגשתי שמחה אין קץ. אני יכול לספר לאנשים שכשמניח תפילה אני שמח שמחה עצומה. מה באמת? איזה כדורים אתה לוקח? לא אח שלי. את הכדורים שאתה לוקח אני פשוט לא לוקח. אתה לוקח כדורים. אני לא מכיר את הכדורים שאתה לוקח. אני פשוט חי. אני יכול ליהנות מאיזה עץ שקוראים לו לולב ושני הדס, שלושה הדסים, שני ערבות ואתרוג, מה שאתה לא תהנה בערי האלפים ותגיד וואו. פשוט כך. אני סיפרתי לכם מלא פעמים ואני חושב שכל אחד מכם הרגיש את זה. כל הטיולים שהייתי וטיילתי ועשיתי, בתוך הטיול שעשיתי קבר אחד של צדיק, הרגשתי שם הרבה יותר טוב מכל הטיול ומכל הנופים, עם כל זה שזה דבר עצום, ולראות את מעשיו של הקדוש ברוך הוא, ועד רבה זה מצווה גדולה, אני משבח את הקדוש ברוך הוא, השתבח שמך לעד. ברוך עושה מעשה בראשית, איזה ערים, כוחך וגבורתך מלאים עולם. מצוין. אבל ההרגשה, לפני כמה זמן הייתי יצאתי לנופש בצפון, הייתי ליד חצור הגלילית, נכנסתי לציון של חוני המעגל. אני רוצה להגיד לכם איך שהגעתי לציון, לא הפסקתי לבכות, לא יודע מה קרה לי, רק בוכה. לא הרגשתי הרגשה כזאת בחיים שלי. לא יכול לקום, לנתק מהציון, רק קורא תהילים ובוכה. אי אפשר לתאר את זה. אני לא מאמין שהייתי מגיע להר האלפים, הייתי בוכה. לא, מה יש לי לבכות? מה זה עושה לי? בסדר, ראיתי, הרי האלפים, כמו תחנה סופית של אוטו, בסדר, נו מעלה, חזק וברור, נו מעלה, חבל לך על הזמן אח שלי, תהיו לפנים, לפנים, לגרביים, מה נשאר? מה נשאר לך מתפילה? תגידו לי רבותיי, אנשים שהיו איתי, התפללו איתי ביום כיפור, הייתי צריך לשכנע אותם, אחרי שהם היו ביום כיפור, היו לי הרב, לא ראיתי כיפור כזה בחיים שלי. וכל פעם שהם פוגשים אותי עד עכשיו, הרב עד עכשיו מהדהדים לי הקולות באוזניים. איזה כיף היה. כיף? צמים. צמים, לא אוכלים, לא שותים, איזה כיף. מתפללים, עומדים על הרגליים ואתה בצום. קמים, התפחלנו להתפלל ברבע לחמש. רבע לחמש כבר היה מלא. התפללנו בתוך אולם ספורט ענק. מולם שמכיל 2,000 איש. היינו שם 120 איש. אנשים לא מפסיקים לדבר. איזה כיף היה! וואו, חבל שזה נגמר. מה חבל שזה נגמר? לא חיכית לאכול? מי מעניין אותו? תגיד לי, אתה לא מבין. זה משהו שהוא מעבר למעבר למעבר. אני אמרתי לכם פעם, תנא באבות, אני חייב לחזור על זה. תנא באבות אומר דבר מאוד מעניין. תנא באבות אומר משהו שאני לא יודע לכאורה איך הוא אמר את זה. תנא באבות אומר, כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה, ובתורה תעמל, אם אתה עושה כן, אשריך, אתה תהיה מאושר, וטוב לך, יהיה לך גם טוב. אשריך בעולם הזה, וטוב לך בעולם הבא. אוקיי. בואו נספר סיפור. בחור חוזר מתאילנד, מהמזרח הרחוק, עם רשתות, כל הראש לו מלא קינים וקרציות, כי אי אפשר לנקות. אמרתי, עילה בתמר וחזה בסן סינב. זה כמו חבלים נפלו לו בנעימים. והוא מגיע ישר לישיבה של בעלי תשובה, נגיד לי, לאור החיים של הרב אלבז. שלום עליכם כבוד הרב, שלום עליכם, ברוך הבא, שב. הרב, אני הייתי בזה ו... יש לי אירוע תשובה, זהו, אני החלטתי, אני נכנס לישיבה.
אבל מחילה הרב, אני, תבין אותי, אני עדיין בן אדם, ואני עדיין, עוד לא חזרתי בתשובה, כן, אני רוצה לעשות צעדים, אבל אתה יודע, אני עדיין, אני עדיין גשמי. מה התנאים פה בישיבה? תשאל ואני אענה. הרב, סליחה שאני שואל, כן, אבל תשמע, אני בן אדם, אני רוצה תנאים. מה, איזה אוכל יש בישיבה? אמר לו, הרב, פת במלח, לחם ומלח. לחם עם מלח? לא שמעתי על מאכל כזה. אוקיי. טוב, נראה, אולי באבאים יהיה משהו יותר טוב. הרב, מה שותים פה? יש דברים טובים לשתות? מה, מה? אמר לו, מים במסורה. מים, ומודדים לך את זה עם הבקבוק של התינוק עד הקו הזה, שתה, והשאר תחנק. כבוד הרב! אוקיי, אוכל על הפנים, שתייה ירחם השם. איפה יושנים? יש מזרונים, חדרים. איפה החדר שינה פה? אומר לו, איפה שאתה מסתכל פה זה חדר שינה. על הארץ תשען. תפוס פינה, תזרק, תמות. מה זה משנה? גם בקבר יושנים, על הקרקע, מתחת לקרקע, עכשיו אתה על הקרקע, תגיד תודה. הרב בחילה שאני שואל, אבל אתה יודע מה? אוכל, שתייה, שינה. על הפנים, איך החיים בישיבה? אמר לו, חיי צער תחיה. היא מלא. הרב, תגיד לי. אוכל על הפנים, שתייה, ירחם השם, שינה כמו של מתים. חיי צער. איך לומדים? אז לומדים בטח בעדינות. אומר לו, בתורה אתה עמל. כבוד הרב, don't call me, I call you, bye. כמו בסרטים שלכם, תראו אותו נעלם. מי יבוא לישיבה כזאת? אפילו הראש שיבה יברח. תגידו לי את האמת, לא? נו, אז מה קורה כאן? תגידו לי, מה הולך פה? מה, זה עובדים עלינו בעיניים? מה אתה בא למכור? אתה בא למכור מוצר? אתה אומר להם, חבר'ה, אתה הולך עם הנעליים האלה, אתה מקבל יבלות, שפשפות באצבעות, יהיה לך ריח, תוציא את הרגל, יחשבו שמישהו מת בדירה. מי קונה את הנעליים האלה? אפילו זה שימציא אותם, לא יקנה אותם. מה אתה אומר? תגיד לי, תנה, מחילה מכבודך אתה, תנה, אתה רוצה למכור תורה. מה אתה אומר לאנשים? זה מה שאתה מציע להם. בתורה אתה עמל? מי ייקח תורה כזאת? אני, יש לי לכאורה איזה קובלנה לתנה הזה. אבל אין לי שום קובלנה, זו הבנה מוטעית לחלוטין. רבותיי, התנה רוצה ללמד אותנו שכל בני העולם הזה נכים הם. נכים. זה מועדון הנכים בעולם הזה. ילד אחד הולך עם אבא שלו בפארק הלאומי ומטיילים רגלי. פשש, איזה פארק ענק, גני יהושע, אני יודע מה, פארק הלאומי שם ברמת גן ליד הספארי. מרחבים של דשא עצומים, אתה הולך והולך ושומע ב... היום פעם שהיינו ילדים, היינו רואים עורבים, דוכיפת, ציפורים, אני יודע מה, ציפורי דרור, קצת יונים חומות, יוני בית, בקושי היית רואה, היום רואים אותם בעשרות. היום אתה רואה, היום אתה רואה מיינות, היום אתה רואה דררות, היום אתה רואה קווקרים, בטוקים עפים לך מעל הגולגולת. איפה היה דברים כאלה? העולם נהיה שונה. והוא הולך ושומע ציוצים ורואה קינים של דררות על העצים. וואו, וואו, איזה יופי, מבסוט מהחיים שלו. אבל, אתם יודעים, הוא הולך והולך והולך ברגל. יש כאלה הולכים מזכירים שם את הקלנועית הזאת. וזה לא קלנועית, קוראים לזה... יש לזה שם, שכחתי. לא, יש לזה שם של עשירים כזה. גולף, גולף. רכב גולף. אז יש כאלה מזכירים את זה. אבל יש... זה לא הזכיר את הרכב הזה. אין לאבא שלו כסף. לא הולכים ברגל ליהנות, מה? תזיז את הרגליים שלך. פתאום הם רואים איזה אחד, עוקף אותם. מי זה? נכה עם עגלת נכים, יש לו ג'ויסטיק. סתובב. יא, אבא תראה איזה כיף לו, רוצה כזה, שתוק, תמבל, תגיד חס ושלום מהר, אחרי מה שם ישבו ויצאים, טומטם, מה אתה רוצה להיות נכה, יא אבא? למה אבא צועק עליו? שיהיה נכה, אבל כיף לו, תראה, יאללה, וירייסים, צלחות. לא, נשמה שלי, אין לו רגליים, אתה מוכן להחליף איתו? מישהו יודע כמה שווה רגל? אין לו מחיר. המציאו היום בעולם, רבותיי, רגל, מי שלא שמע, שלא תשמעו, שלא תדעו, רגל רובוטית שהיא מתפקדת כמו רגל רגילה. אתם יודעים כמה זה עולה?
זה מגיע כמעט למיליון, וזה בחיים לא יהיה כמו הרגל שלך. אל תדמיינו. יכול להיות שזה יהיה כמו סטיב אוסטן, a man buried alive. כן, כן, רגל ביונית. אבל הרגל שלך, אח שלי, מדוגג, היא נבנתה בבית חרושת הכי טוב בעולם. חרושת של בורא עולם. אנשים לא מבינים מה זה הגוף שלהם. אתם יודעים, פעם הרב שח, עליו השלום, היה בבית חולים. היה לו בעיה לבבית. טיפלו בו. אז לפני שהרב יצא מהבית חולים, הוא קרא לרופא. הוא אומר לו, דוקטור! הוא אומר לו, כן, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך תודה רבה על כל הטיפול, אבל תגיד לי, יש לך אוטו? הרב שח שואל על אוטו. עכשיו בטח הוא רוצה אותו, הדתי הזה רוצה שיקח אותו הביתה. אמר לו, בטח יש לי אוטו. אמר לו, איזה? אמר לו, וולבו. איך זה אוטו טוב? שוודי, זה וולבו. אמר לו, הרב, תגיד לי, שנה שעברה גם היה לך אוטו? אמר לו, בטח היה לי אוטו. אני שנים, אני כבר 30 שנה יש לי אוטו. מה היה לך שנה שעברה? אמר לו, גם וולבו. אמר לי, כל החיים וולבו. שנה שעברה לך אותו אוטו של השנה? אמר לו, לא, אני מקיים את המצווה של הפסוק, וישן מפני חדש תוציאו. החליף. כל שנה מביאים ניילונים. אני קורא הניילונים, אבסוט. אמר לו, תגיד לי, רוצה לשאול אותך שאלה. למה? מה היה לו טוב באוטו של שנה שעברה, או אוטו של לפני 20 שנה? כבוד הרב, חילה, מה זה? זה שכלולים, פעם היה קרבורטור, דיסטרבוטור. היית פותח את הדיסטרבוטור, היית מוציא שם פלטינה. איזה מכוניות היו פעם? אני הייתי פותח את האוטו, הייתי יודע כל דבר איפה נמצא. היום אתה פותח, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. מה זה? אתה לא יודע מה לגעת. היה לך בעיה, היית פותח את הדיסטרבוטור, מנקה קצת את הכל, מנקה את הזה, מנקה את הזה, סע. היום? צריך לחבר אותך למחשב. זה כמו שהולכים לבית חולים, חפרים אותך לאינפוזיה. היום אתה לא יודע מה לגעת. פעם הכל היה פשוט. פה רדיאטור, פה דיסטרבוטור, פה אלטרנטור, פה... מי שהיה לו אלטרנטור זה היה נחשב אותו טוב, פעם היה דינמו. אתה יודע מה זה? זה מתאים לך את האוטו, היום אתה מתחיל בשמיטה הבאה הוא נטען. אנחנו היינו ילדים, אני זוכר, היה הגה, מכוניות בודדות שהיה להם הגה כוח, והשאר היה להם הגה בכל הכוח. אתם יודעים איך סובבים? פעם נהגי מסעיות זה היו ג'אברים, היה צריך לסובב את ההגה בכל הכוח. טרקטוריסטים ג'אברים. היו עובדים עם הסטיקים של הזה, פח, פח, היום, טרקטור עם מזגן. אם היית מספר על זה פעם, אנשים מתעלפים, טרקטור, מה, באת ליהנות או באת לעבוד? תגיד, אתה מסתלבן? טרקטור עם מזגן, נו באמת. איפה יש דברים כאלה? רבותי, העולם שלנו נהיה מטורף. אתם לא מבינים, אנשים לא מבינים את הקדמה בכלל. אני אומר לך, 40 שנה האלה זה משהו הזיה, הזיה, מה שהיה אז והיום, זה מטורף. אין דברים כאלה. אומר לו הרב שח, תגיד לי, מה? אמר לו, אה, רב, זה לא אותו דבר, זה היה קרבורטור, היום יש מנוע הזרקה, זה כבר הצתה אלקטרונית, זה משתכלל, וזה מנוע עם הספקים אחרים, וזה... מה אתה אומר? במכונות שלפני 30 שנה, זה רב, זה כבר עבד עליהם קלח, זה... פעם היה לך מנואלה... היית את הרציני, היום שלך נגיעה, אתה עושה זום, נוגע, לוחץ על כפתור, עולה החלונות, יורד, קורבן עולה ויורד. איפה היה פעם דברים כאלה? פעם היה מזגן? כן, מזגן חלון. פותח את החלון ואין לך שפיץ כזה, מכוון אותו אליך, אתה נושא, זה מביא לך רוח, אתה אומר לך, היה אנשים שוכללים, היה להם מברר באוטו. אתה שם מברר באוטו, זה מסתובב, אתה מרגיש מה זה מפזר חום, אין דברים כאלה. כלום, אני אומר... העולם היה אחר לגמרי, אחר, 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 אין דברים כאלה. אומר לו הרב שח, תגיד לי, עכשיו אני שואל אותך שאלה מקצועית. הוא לא הבין, לאן הרב חותר, אבל הרב לא פראייר. אבל תגיד לי, בכל השנים שאתה עובד, אתה עוסק בלבבות, אומר לו, כל החיים שלי, אני רופא לב, אני מומחה לב, בשביל זה הביא אותך אליי, אבל לא נכון. תגיד לי, ראית איזה, במשך השנים איזה שיפורים בלבבות? לב טורבו. לב עם מצטה אלקטרונית, לב עם חלונות חשמל, לב עם מצלמת רוורס, ראית כאלה? הוא אומר לו לא! אומר לו למה? תגיד לי, נראה לך שאפשר לשפר את הלב של האדם? הוא אומר לו בחיים לא, זה המשאבה הכי טובה בעולם. הוא אומר לו תראה מה זה,
יצירה של הקדוש ברוך הוא בריאת העולם, אותו לב, תראה איך הוא עובד. אם ראית הלב של פיל, הוא יכול להסניף אותך. הוא ייקח אותך אליו. ואם לב של לוויתן, בכלל אתה לא יודע לאן ייקח אותך. אתה מבין מה הולך כאן, אומר לו הרב שך? האדם משתכלל ומשתכלל, ותמיד צריך להמציא יותר טוב ויותר טוב, כי עכשיו זה לא הכי טוב. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין מה שכלל, זה מההתחלה, פאפאם, זה הכי טוב. זה הכי טוב. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. אנחנו צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא מייצר את הכי טוב. הילד הזה אומר לאבא שלו, אבאלה, אני רוצה אבל. אבל הוא טיפש, הוא נכה, אין לו רגליים. אז זה הרגליים שלו. מי מוכן להחליף רגליים בעגלה? זאת אומרת, רבותיי, שהבן אדם הזה נכה, ולכן הוא צריך אביזר עזר כדי לנוע. זה ברוך השם שמשר ומסר עולמו על השומרים, ונתן להם דעת באמת לתת לו מסכן להתנייד. מסכן הבן אדם. אז הוא יכול לנוע עם עצמו קצת. יש לו אוטו, יש שם המעלון, מכניס לו את זה פנימה, הוא נכנס, הוא יכול לנהוג. השתבח שם הולד, נתן דעת. אבל מי רוצה להחליף איתו? בוא נראה את איזה מרצדס שיש לו. כן, אבל זה נכה. תודה שלי, תודה, שיהיה בריא, שיסע עם המרצדס שלו, בסוף כולם נוסעים עם GMC שחור. הבנת איך זה עובד? אתם מבינים איך שזה עובד, חברים שלי? איי, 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 אומר התנא באבות, נחזור לתנא. אני אומר, אם התנא היה כותב במשנה, קצת את המשנה אחרת, זה היה נשמע קצת יותר טוב. אתה רוצה לקרוא לאנשים להגיע אליך, לא? אז תגיד ככה. כך היא דרכה של תורה. לפה עם שוארמה וקבב, צ'יפס, חומוס, סלט, עם כל הסלטים, עופות בגריל, סטייקים, תאכל, קוקה קולה, קינלי, ספרייט, אקסלים, בירות, תשתה. אז מזרוני סיליפוס פרופדי, פרדייס והמנח תשכב, וחיי סבבי, בבי תחיה. ובתורה אתה מקייף, אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. זה יכל להביא מלא דתיים לישיבה, מלא אנשים לישיבה, נראה לי אפילו, נראה לי שאפילו ליברמן היה בא לישיבה. נראה לי. אבל הוא לא בא, הוא ראה את התנאים במשנה, הוא ברח. לקח להם גם את החד פעמי. אתם מבינים מה הולך? גם את החד פעמי לקח, מה אני לא רוצה לבוא? גם את החד פעמי לקח. זה מה שקורה. אומר התנא באבות, אתה לא הבנת אותי, ידידי. לא! בני העולם הם נכים, כדי ליהנות הוא צריך קינלי, הוא צריך קוקה קולה. טעם החיים, לטעם הגרביים, איזה חיים. הוא צריך לפה, מטען צינור, בשביל לחיות. בלי זה אין לו חיים. הוא צריך צינגלה, לעלות עשנים למוח, והשמיים נפתחו והיראה מראות שדים ורוחות. הוא חייב דברים, אביזרי עזר, כדי לחיות, למה בלי זה הוא מת. אומר התנא באבות, תדע לכם, אתה תלמד תורה, אתה לא נכה. אתה לא צריך לא עגלה של נכים, אתה לא צריך כלום. תדע לך, אפילו אם אתה תשכב על הרצפה, ויהיה לך לחם עם מלח ומים עם מסועה, יהיה לך התנאים הכי קשים בעולם, דרך אתה תהיה הכי, ואתה תעמול בתורה, עם כל זה, אין מאושר כמוך. הרב שך אמר, בחיים שלי לא היה לי יום אחד טוב. כל החיים סבלתי. אבל לא היה מאושר ממני בכל העולם כולו. הייתי לומד תורה ונהנה, ואני לא מאמין שהעשיר הכי גדול נהנה כמוני. אתם הבנתם הגדרות? לא חיצוניות, יש לי את זה, יש לי אוטו, יש לו... אל תתאב למטעמותיו. רבותיי, לסבא היה הכל, אבל לא היה לו כלום. ליעקב לכאורה לא היה כלום, אבל היה לו הכל. עשיו בהתחלה מוכר את הבכורה ועושה צחוק. עושה צחוק. ראיתם את הדתי הזה מה מכר לי? וואלה, נתן לי לאכול, לחם, יוכל. ועשיו לא, זה גם אחד שלא נרתע מכלום. כאילו, בואי נה, למה יעקב עשה נזיד עדשים? בשביל מה? נזיד עדשים זה מאכל של אבלים. למה עושים עדשים לאבל? כי עדשים זה עגול, אין לו פה ככה לאבל, אין פה. אז לכן האבל אוכל דברים בלי פה. כמו ביצה, זה גלגל שחוזר בעולם, ואין לו פה, האבל לא מדבר. האבל צריך לשתות. אוכל עדשים עגולות, גלגל שחוזר בעולם ואין להם פה.
עשיו חוזר מן השדה והוא עייף. על מה הוא עייף? הרג את הנפש, הוא הרג את נמרון. ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. מה זה יעקב? איזה אוכל, אה? מה זה, עשית חמין ביום חמישי? מה קרה? אומר לו, לא, טיפש. לא שמעת מה קרה? מה? סבא נפטר. לא, מה, מת בסוף? מה אתה אומר? הלאה. הידו. הלאה לעשות, זה החיים. מכירים את התשובות האלה? למה הוא מת? בגללך טיפש. הוא מת בשבילו לראות איך עצב יוצא לתרבות רעה. אמר לו, סבא, אתה יודע מה, עזוב אותך, נו. אוכל תעי עכשיו. עלי תני נא מן האדום, האדום הזה, תן לי, מה זה עלי תני? אל תביא לי עם כפית. אני אפתח את הפה ותשפוך לי בפנים כמו שנותנים לגמל. עובסים אותו. אמר לו יעקב, תגיד, אתה מטומטם, אני מסביר לך, סבא מת, אתה מדבר איתי. אמר לו, עזוב אותך, גם אני הולך למות. תן לי לאכול, אני חייב לאכול עכשיו. אמר לו יעקב, תשמע, דתיים מנצלים מומנטים. אתה הולך למות? זה שעת רצון. לפני המיטה מבקשים מהבן אדם שהולך למות ברכה. אני צריך ממך ברכה. אמר לו, אני אברך אותך, אם הברכת אתה תמות היום. אמר לו, אני צריך. אמר לו, מה זה ברכה? אותיות ברכה, בכורה, אותו דבר. תמכור לי את הבכורה. אמר לו, בכורה? אמר לו, בכורה. אמר לו, מה זה? אמר שאתה יצא ראשון. אז מה, אני מלחוך לך את זה כאילו אתה יצאת ראשון? אמר לו, כן. שוגעי. אתם הדתיים לא נורמליים לגמרי, אה? לא, אמכור לך, מה אתה רוצה? אמר לו, מה זה? הסביר לו. עבודה בית מקדש וכולי, ותדע לך מי שעובד ועושה טעויות חייב מיטה. אמר לו, אני הולך למות, למה זה למכורה? עזוב אותי. עזוב אותי מדברים של דתיים, אני לא קשור לזה. אז אתה מוכן למכור? בטח מוכן. אם הייתי יכול, הייתי גם שלם לך שתיקח את זה. למכור. אתה מביא לי משהו? תודה רבה. יאללה! מכרח היום, כיום דילהן. אומר התרגום הולקנוס, כמו שהיום ברור, ככה המכירה תהיה ברורה. אני רוצה חתימה. לא, לא, אתה, אני אחתום לך גם עם הלשון. אין, הכל עליי. ועשיו מסכים. ויאמר ישב עלי וישבע לו, וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם, ונזיד עדשים, ויאכל, וישת, ויקום, וילך, ויבז. הוא גם יצא החוצה ואמר לחבר'ה, ראיתם את הדתי הזה? ואללה, הביא לי, איזה סעודה, אתם לא מבינים? בחינם! חינם! דתיים נותנים דברים בחינם, אבל לא נתתי לו משהו. מה הבאת לו? בכורה. מה? מה זה? סביר להם, כולם נפלו בצחוק. איך שיעקב יצא החוצה, איזה משוגע. הנה אתם הדתיים, חסר לכם בורי. צוחק מי שצוחק אחרון. כשהיצחק אבינו מצווה את עשיו ללכת ולהכין לו מטעמים לאביו כאשר אהב, כדי שבעבור תברכה לנפשך, תברכיך נפשי, והוא הולך לצוד, לצוד ציד לאבי. לצוד ציד, ואם לא לאבי מהגזל. והוא הולך. והמהלך מעכב אותו. ורבקה קוראת ליעקב ומספרת לו. אמר לה, אמא, תשמעו הבדלים בין עשיו ליעקב. אמא, מה את מדברת? אני אשקר את אבא שלי? אולי יבושני אבי והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. איך אני אלך? זה עוד סיני. אמר לו, אמא שלו, עליי קללתך בני. עליי תקללתך בני, עליי תאמר בנבואה. נאמר לי בנבואה שלא לך שום כללה, לדחף. לך. אבל בכל זאת, אמא, איך אני אשקר? אני יעקב, איש אמת, תיתן אמת ליעקב. אני לא מסוגל לשקר. אולי ימושני אבי והייתי בעיניו כמתעתע. אומר הגאון מבינה, מה זה אולי? מילת אולי זה מילת משאלה. תמיד שאני רוצה להגיד משהו שאני לא רוצה שיקרה, אני אומר, ישמרו לכם, אולי יפתה לבבכם? פן יפתה לבבכם. ישמר פן ועל, אינה מילה לא תעשה. פן יפתה לבבכם. פן ימושני אבי. מה זה אולי? אומר הגאון מבינה, אולי זה הלוואי. הלוואי, אומר יעקב אבינו, אני כל כך שונא שקר, שהלוואי שאבא שלי ימשש אותי, יקלוט שזה אני ויזרוק אותי מכל המדרגות, כדי שלא אשקר. צבלת מצווה אותי, אין לי ברירה, אבל הלוואי שיקלוט את זה. אמר לו, הנה, אמר לי בנבואה שהכל בסדר, סע. היא הולך ומביא גדעי עיזים ונותן לאמא שלו מכנה מתאימים, והוא מגיע לאבא שלו. ועשיו, בינתיים עסוק שם על הצוד, אבל המלאך לא נותן לו, משחרר, כל מה שהוא צד הוא משחרר לו. הוא תופס אחד, הוא משחרר לו אחד, והוא לא מבין מה הולך. למה? כדי שבינתיים יעקב ייקח את הברכות. יעקב מגיע ואומר לאבא שלו, נו, אבא, יאללה, יש אוכל. אומר לו, מי זה?
אבל הוא אנוכי, עשיו בכורך. הוא לא משקר. אמר לו, מי זה? אנוכי. עשיו הוא בכורך. הוא לא יז להגיד עשיו. אנוכי! עשיו בכורך. גשנה בני ואמושך, אתה זה בני עשיו אם לא. איך בודקים זה עשיו? יצחק עיוור. איך בודקים? עשיו זה כמו פודל, מלא שערות. הוא דליק. אם נוגע לו מצית ברגל, כולו מתלקח. הוא יצא מהבטן של אמא שלו עם שערות, ועם שיניים ועם זקן. אתם יודעים מה זה? אתה רואה ילד כזה, אתה בורח מהבית חולים. אתה בטוח שנולד חשד. זה משהו הזיה. עשיו עשוי. נולד עם שיניים, אני חושב שנולד גם עם תיק על הגב, ישר לבית ספר. תורף! הוא קרא לאמא שלו את הרחם. כשהיה בתוך הבטן, המדרש אומר, קרא לאמא שלו את הרחם. אמא שלו הייתה צריכה להביא 12 שבטים, הוא קרא לה את הבטן שלא תביא ילדים. זה כבר מהבטן היה חיזבאללה. אין דברים כאלה. הוא תקוע שם, ואבא שלו ממשש. אומר, הכל קול יעקב, והידיים ידי עשיו. אומר, משהו פה מוזר. זה קול של יעקב, אבל הידיים שזה יש ידי עשיו. ויברכהו. אז למה אתה מברך? אני עוד לא מבין אותך. אתה שומע קול של יעקב וידיים של עשיו, אתה מברך? איך אומר הרב עובדיה? מה אתה מברך? ספק ברכות להקל. מה אתה מברך? אל תברך! אומר מרן הרב עובדיה עליו השלום, צוחקים לכל ישראל. אומר עשיו היה כזה שקרן, שמי ששקרן חושב שכולם שקרנים. הדתיים שקרנים! ליברמן, הדתיים מחללי שם, מחללי שם שמיים ועובדי עבודה זרה. בסדר! רבותיי, תקשיבו טוב, אומר הרב עשיו, מרוב שהוא שקרן, הוא בטוח שכולם שקרנים, כי כל הפוסל במומו פוסל, אז הוא כזה... אז הוא בא לאבא שלו לפני זה, אומר לו, אבא, הלב שלי דופק, נראה לי, אח שלי, גנוב לי את הברכות. אני מפחד שהוא בטח, הוא יבוא, ינסה לעשות את הקול שלי. תראה, אבא, נעשה הסכם, אני אבוא ואני אעשה קול של יעקב. ותדע לך, תשמע, קול של יעקב, תברך אותי. אומר עשיו, יצחק בא, אומר, בואי נע, קול יעקב, ידע אם תה עשיו, אם כן זה בהתאם להסכם. ויברך אותו. ויעקב מה עושה? בכוונה עושה קול רגיל. מה אתה עושה קול של יעקב? תעשה קול של עשיו! יעקב אבי יוכל מצד בנו. כמו איזה... מה אתה? קומנה, שבנה, ואוכלה מצדי? מה שבנה, שבנח? תגיד את הרציני, מה אתה עכשיו? דבר! יעקב לא יודע לשקר ולא רוצה לשקר, והלוואי שאבא יקלוט אותי, כי אני שונא שקר. ותראו מה קורה פה. הוא עשה את הכל בשביל שאח שלו לא ישקר, אח שלו לא משקר וקיבל את הברכות. הוא עוזר מהצייד, יעקב כבר מקבל ויתן לך אלוהים, ייתן לשמיים, שמני הארץ. הנה ריח בני כי ריח סדה אשר ברכו השם. הוא יוצא החוצה. והנה מגיע עשיו מצדו. מגיע עזרעיל, הגיע. קום נא שבה נא ואוכלה מצדו. ויחרד יצחק חרדה גדולה. מה? מי זה? אני עשיו. עשיו? מה הולך כאן? וחרד יצחק חרדה גדולה, ראה גיהנום פתוחה לפניו. עם זה עשיו בא. כשיעקב נכנס בירך את ריח בגדיו, שריח גן עדן נכנס עמו. אם צדיק נכנס ריח גן עדן, אם רשע, ריח של גיהנום, מה יכול להיכנס? ויעקב יצחק אבינו מבין שמשהו פה היה, אומר לו, אם כן, מי הוא איפה הצד? גם ברוך יהיה, גם ברוך יהיה, מה לעשות? גם ברוך יהיה, מה אני אעשה? אמרתי לו, מברכך ברוך, מה, אני אקלל אותו, אז אני מקלל את עצמי. גם ברוך יהיה, אח שלי, אין מה לעשות. איפה היית? מה, נתקע לך הרכבת? איפה הלכת? אומר, בא אחיך במיר, בא, ויקח מלכתך. אומר, אחי קרא יעקב, היה כבן איזה פעמיים, אחי קרא שמו יעקב כזה פעמיים, בכורתי לקח, ברכתי לקח. מה? רגע, עשיו, תחזור עוד פעם, אומר לו יצחק, מה אמרת? בכורתי, אומר לו, בן, מצוין, אז כמו שבירכתי, היה מצוין. בכורה אותיות ברכה, מגיע לבכור, אם מכרת לו, הוא קנה את הברכה. ויזעק, זה עשיו, זעקה גדולה ומרה עד מאוד. אתם יודעים איזה זעקה זעק עשיו? יש לכם מושג כמה הזעקה הייתה גדולה? הקדוש ברוך הוא משלם מידה כנגד מידה, בגלל שעשיו זעק, בגלל שיעקב כביכול צייר אותו, השם יחזיר לנו את זה איפה? אצל המן.
מרדכי, המן זה היה כנגד עשיו, מרדכי כנגד יעקב. ושם יעקב תיקן שהוא לא השתחווה לעשיו. פה, פרשת וישלח, אנחנו נראה שיעקב השתחווה לעשיו עד גשתו עד אחיו, שם הוא תיקן, לא יכרה ולא השתחווה. ושם הרבותיי, אצל המן הרשע, הוא צייר את מרדכי עד כדי כך שויצא ברחוב העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה עד מאוד. בדיוק כמו שכתוב פה אצל עשיו. אומרים חז"ל, זה כנגד זה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה רבותיי. יש למישהו לתאר איזה זעקה זעק מרדכי שהוא יודע שכל העם שלו הולכים להרג ביום אחד? כולם, אנשים, נשים וטף, זעק זרה של המן. והוא ניסה את כל, הוא דיבר עם אליהו הנביא, עם כולם, אמרו לו, אדוני, המצב אבוד. איזה צעקה צעק מרדכי? בדיוק אותה צעקה, בול! צעק עשיו. תראו לעצמכם כמה עשיו האמין בברכה. צעקה קורעת לב! מה אתה בוכה? בהתחלה צחקת. צוחק מי שצוחק אחרון. צוחקים על הדתיים, צוחקים על מי שמברך, צוחקים על מי שבאמצע העבודה הולך להתפלל, מנסים להתנכל לו, צוחקים על מי ששומר כשרות, יאללה! צוחקים על מי שמתרחק מזימה וניוף, אני לא מחזיק טלפון כזה אח שלי, אני אין סנד ביי, זהו. אח שלי, אתה יכול לצחוק. אם אני אלך ברחוב, רבותיי, אנשים יורים צוחקים עליי. עצור שנייה. אתה יודע מתי אתה יכול להיעלב מזה שצוחקים עליך? אני אגיד לך מתי. כשאתה לא יודע מה אתה מחזיק ביד. אני שואל אותך שאלה, אתה מחזיק ביד תיק ג'יימס בונד הכי מגעיל בעולם. יש עליו קרציות מבחוץ. אבל בפנים יש 85 מיליארד דולר. בסדר? אמרתי משהו מטורף שזה לא יכול להיות במציאות בכמות שייכנס לתיק כזה, אבל בוא נאמר שהאבנים טובות ומרגלות ששמים בערך הזה וכולם צוחקים עליך. איזה תיק. אתה נעלב? השתבח שלך לה, איזה מזל שזה נראה ככה, הם היו קורעים אותי ביחד עם התיק. תחשבו ככה! תראה איזה זקן יש לך, אח שלך, אח שלי, אני אגיד לך מה, לך יש קוקו מאחורה, אני עברתי קדימה. אני בבוקר לא צריך שעה להסתרק, אני כל יום מעדיף הולך פזור, אחי, פזור. לא מתעסק יותר מדי, תראה יש לי ללבוש את החיידה כל הזמן, איזה מכנסי אני בא שהיום של ליווייס, או של ג'ורג'ו ארמני. או שאם אני אקח את זרה, עבודה זרה. אח שלי, אין לי. לא רוצה. אני לא מטומטם לקנות חסיים ב-1,000 שקל. ב-1,000 שקל אני קונה 80 זוגות. אצלי חולצה 20 שקל, נשמה. לא טוב, זורק, כך חדש. אנשים קונים לך חולצה 800 שקל, כי כתוב פה, תומי המפגר. תגיד לי, אתה יכול להיות פגר גם בלי זה. ואין מפגר יותר ממך שמשלם לך סמרטוט כזה כזה. מה קרה לך? אתה לא מבין. אמרתי פעם למישהו. אמרתי לו, למה אתה קונה בכזה מחיר? סלח לי שאני שואל. אבל הוא אמר, הרב, זה איכות. אמרתי לו, אתה שקרן. הוא אמר, באמא שלי, איכות. אני איכות. אמרתי לו, אתה שקרן. למה אתה אומר ככה? לא יפה שאתה אומר. אמרתי לו, זה לא יפה, אבל זה האמת. אני רק רוצה להוכיח לך שאתה משקר את עצמך. לא אותי, אותי אתה לא יכול לשקר, כי אני יודע שאתה מבלבל את המוח. אתה שקרן. אומר לי, למה? אמרתי לו, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. באמת זה בגלל איכות? הוא אומר לי, רק בגלל איכות. אמרתי לו, אני אביא לך אותה חולצה, אבל בלי הסמל. קונה או לא קונה? בחיים לא! אבל למה? אבל זה איכות. הוא רוצה שרירה! רואים או לא רואים? מה העניינים? צריך פרסומי ניסיון. אם השרה לא רואים, לא יצאת ידי חובה, זה מניין. אתה צריך אשפוז בכפייה, אח שלי. 800 שקל לעשות ככה. תסתכל עליי, אח שלי. יכול להסתכל עליי שם? תסתכל עליי, תודה. כל החיים רודף אחרי מה יגידו. זה עשיו ובית מדרשו. יעקב תם יושב אוהלים בתוך אוהל, תראה אותי, אל תראה אותי, אל תסתכל עליי, אל תפריע לי, אין לי עסק עם אף אחד. אני יכול לעזור לכל העולם, אני אתן טוב לכל העולם, אני אתן מעצמי לכל העולם, אבל אין לי עניין שירו אותי, אני לא מחפש להסתובב. כל כבודה בת מלך פנימה, נשים של חרדים, יראת שמיים, יושבת בבית, לא מסתובבת ברחובות. אדם ירא שמיים, לא מחפש להסתובב בחוץ. שרי יושב ביתך. אני לא מחפש להראות לאף אחד שום דבר. אני צריך כל הזמן לרצות את החברה, איך אני נראה ואיך אני לבוש, ואיזה אוטו. לא מעניין אותי בכלל, אתה לא מבין, זה לא מעניין. מתאים לך המכנסיים שלי, לא מתאים לך המכנסיים שלי. לא ביקשתי שתלבש את המכנסיים שלי, אח שלי. אני לא בשבילה. פעם מישהו בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, באמא שלי, אתה רואה את הכובע הזה?
אני רואה כובע קסקט. אמרתי לו, כן, מה? כמה זה עלה? כמה קסקט עולה? 10 שקל? אני, מה אתה מסתלבט? זה כובע 250. אמרתי לו, כמה? אמרתי לו, 250. אמרתי לו, למה? זה של ליווייס. שמו לו וי, ווואלה דפקו לו תחקוני מלתחה של כובעים. אמרתי לו, תגיד, אתה טמבל? שיגידו שאתה לובש כובע של בוס? מה, אתה חושב שאתה באמת נהיית הבוס עכשיו? אתה בתוך הבוס עכשיו, לא בבוס. אתה חי בסרט. אותם אנשים ברחוב, בלי תורה, בני עשיו, חיים בסרט. מסתובבים עד שמתגלגלים ונעשים איברים איברים. אבל אותו בן תורה יושב ועמל בתורה וכולו, הוא צקחן בסוף, יופייפית מבני אדם, אומר דוד המלך, הוא צקחן בספטותיך. אני עוד פעם אומר לכם, רבותיי, כדאי לכם לעשות סיבוב. כנסו פעם לישיבה, אני הלכתי לבקר את הבן שלי, השם ישמור אותו, בישיבת יסודות, 400 תלמידים יושבים ולומדים. 12:30 בלילה. אתה בטוח שתבוא וכי לא תראה נפש חיה, הסדר נגמר ב-11. עבודה 12:30 בלילה, בית ראש מדרש מפוצץ. בית חרושת לתורה. אתה רואה ילדים בגיל 20, 18, 19, 21, 22, 23, המבוגרים שביניהם. אתה חושב לעצמך כמה כאלה עכשיו מסתובבים ברחובות עם שרשראות? שומע, אחי? שומע? יש לך צינגלה? אתה בא לשתות ערק? אתה בא לתל אביב? אתה בא לאלת? חיים בסרט, מסכנים, ריקים. אתה בא לשם, תורד כולם. וזה האנשים שנלחמים בהם כולם. אם יש מישהו בעולם שמטיב לעולם הזה, רבותיי, זה בני התורה. אם יש מישהו שמחזיק את העולם בתורתו, זה בני התורה, זה האברכים. חיים במסירות נפש. מרוויחים ביד לפה. לקחו להם את הכסף של הגנים. אז אנשים מפסיקות לעבוד ונשארות בבית. אז הוא נשאר עם כסף של כולל. רבותיי, אנשים מסירות נפש יושבים ללמוד תורה. אתם לא מבינים מה זה. אנשים לא מבינים מה זה. סירות נפש, מוסרים את החיים שלהם, רוצה ללמוד. ואשתו מאחוריו כמו חומה בצורה, היא הראשונה, אתה לא זז, אתה יושב ללמוד. ורואים ניסים. אבל בעולם החיצון חיים בסרטים. אתם יודעים, כשאני מגיע, אתה יודע, כשאתה, יש לך שפה נכונה ולדעת לרדת לראש של האנשים ולדבר נכון, זה עובד. זה השתבח שמו לעד, זה... הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו נותן לאדם את הכוחות הללו. לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. זה מהקדוש ברוך הוא. אז אני בא לבתי אבלים ואני מדבר, אתם יודעים, כשאני מדבר, בדרך כלל יש אנשים שזה מרוב שזה אמיתי, אז יש כאלה נדבקים לכיסא. תמיד אתה רואה בהתחלה הם חוששים, מתנדנים על הכיסא, כאילו בואי נעים עלה, זה דוס, זה פינגווין, שחור לבן שלא ינשך אותנו. בדרך יש לו איזה רולר, הוא תופס את האנשים ומעמיס אותם מאחורה באוטו וישר לירקון. מסתכלים, אני אומר לכם, זה מזכיר לי בדיוק את התקופות האפלות שהיו מספרים לילדים הנוצרים שיהודים יש להם ציפורניים ארוכות ושיניים כמו של הרפד והם נושכים בלילה, מוצאים לך דם. עד כדי כך שהיו ילדים נוצרים שפגשו יהודים, אמרו, אתה יהודי, אימאלה, אבל אין לך ציפורניים ארוכות. ואדם טומטם, איזה ציפורניים ארוכות? ואיפה הניבים שלך? תגיד, מה, אני אדם זאב? תגיד, מה, אתה מטומטם? אבל ככה סיפרו לי על היהודים. טוב, חבל שלא סיפרו לך שיש לנו כנפיים. הייתי עף מפה מזמן. משוגעים לגמרי. אותי זה מה שמספרים להם, שחרדים זה אנשים מפחידים. אם יש בעולם מישהו שאפשר לנהל איתו שיחה אמיתית, זה רב, זה בן תורה. אני יושב במשרד, רוב האנשים שמגיעים אליי זה חילונים. מספרים על הצרות שלהם, על זה. הרב, כמה פעמים אמרו לי, איפה אתה יודע את כל זה? למדת פסיכולוגיה? אני אפילו לא עשיתי פסיכומטרי. מה אתה מבלבל את המוח? אני למדתי תורה, יש בה את כל החוכמות של העולם. מה אתה מבלבל את השכל? פסיכולוגיה? תנו לכם רבותיי, הרב וולבה כותב בספרו עלי שור. דע לך, תקשיבו טוב, שכל הפסיכולוגים בעולם שהם לא הולכים בדרך של תורה, אין לזה אחיזה במציאות. פסיכולוגיה שהולכת בדרך של תורה, זה מה שיחזור להחזיר את האדם לנתיב האמיתי, חזרה לחיים שלו. תדעו לכם, זה אמת לאמיתה. חיים בסרטים. אתם יודעים, הרב שבדרון, בזה אני אסיים. הרב שבדרון עליו ושלום אמר, אנשים יושבים לראות סרט, נכון? אתם יודעים איך רואים סרט? מקרנים עם מקרן על הקיר,
אני זוכר שהייתי ילד, היה שתי גלגלים כאלה גדולים ככה, זה היה מסתובב והיה סרט על הקיר. בשביל לראות סרט חייבים חושך. אז חייבים את האורות ויושבים. ואתה רואה סרט, וזה רדף אחרי זה, וזה... תפוס אותו! תפוס אותו! אתה צועק לו! מה תפוס אותו? הוא מת לפני 70 שנה כבר השחקן הזה, מעבוד. והוא גם לא שומע אותך. יש אנשים רואים סרט בטלוויזיה, הם רואים כדורגל. תמסור לו! הוא ממש שומע אותך. וגם אם היה שומע אותך, נראה לך שהיה שומע מה שאתה אומר. לא! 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 לא ימח שמך, תמות היום! הפסדנו! הפסדנו! מי הפסיד? הפסדנו! מה הפסדת, מטומטם? מה הפסדת? לא הכניסו את הכדור בתוך הרשת. אתה צריך אשפוז, נשמה, אשפוז. אנשים הולכים מכות בגלל שהקבוצה היא הרוויחה. מי שצועק מכבי תל אביב ואני פועל של, אני יודע, הפועל, חייב מיטה. אני אתפוס אותך אחר כך, רבותי, אנשים נפגשים ברחוב, אני לא האמנתי. אני לא ידעתי את הדברים האלה. אמרו לי, הרב, היינו קובעים איתם ברחוב, הולכים מכות עם קרשים. מרסקים אחד את השני כמו ערבים. אישה אחת הייתה עוברת, אמרה, אתם יהודים, תתביישו לכם. שוברים לבן אדם את הראש, דם, הראש לא יוצא דם, על מה? הוא בקבוצה ההיא ואני בקבוצה הזאת. משוגע! יש לנו מספיק אויבים! מה הכדורגל הביא לעולם חוץ משנאה, קנאה ותחרות? תגידו לי אתם. תרבות יוון, תרבות יוון. תרבות יוון, משקיעים על זה מיליונים, אבל לתת כסף לתורה זה חס ושלום. אז אנשים חיים בסרט. אז איך רואים סרט? אה? מדליקים את המקרן, עושים חושך ורואים. רבותיי, אנחנו באמצע המתח. כולם יושבים פה, וואי, וואי, יו, לא, שלא ייכנס, ימלא! פתאום נכנס מישהו. שלום, נאמן תור, מה נשמע? מה אתם עושים? טומטם, תחבא תור! תחבא תור! אומר הרב שבדרון, רשעים בחושך ידמו. אה? הוא חי בסרט, הוא מבסוט מהסרט שלו. אני בא עכשיו, נותן דרשה, נותן הרצאה, בתוך בית אבלים, שלא יבוא ולא יהיה, בתוך השכרה. פתאום הוא קולט שאני מדליק לו את האור. אני הורס לו את כל הסרט. בואי נה, אני מחזיק איזה נר, ומראה לו שכל מה שהוא עושה זה קשקוש. בואי נה, אתה חי כמו מפגר. תן לי לצאת מפה, תן לי. לא רוצה לשמוע את הדברים האלה, לא רוצה לשמוע את הדברים האלה. מישהו ידליק לך את האור, אבא, אתה חי בסרט. אתה לא רוצה להבין שאתה מטומטם. אתה לא מבין. תעצור את הרצף של החיים שלך, אתה נוסע ברכבת ההפוכה שלי, לכיוון ההפוך. אתה רוצה לחיות נכון? אין נכון. אמת, יש רק אחד. מה לעשות? אין מילה כזאת, מה שהמציאו ברחוב כל אחד והאמת שלו. אין שקר יותר מהמילה הזאת. אני בא לקופה בסופר, מילאתי 3 עגלות, והחשבון יצא 8,000 שקל. תארו לעצמכם, ואתם יודעים, טוט, טוט, זה כמו קוצב לב, טוט, טוט, כל אחד זה עושה לך, שמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו טוב ולשון הרע, ריבונו של עולם, תשאיר אותי חי. ואתה רואה הפתק יורד, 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 יוצא מהחנות, עובר את הכביש, עולה קומה ראשונה, והלב שלך דופק, אתה צריך אינפוזיה. שהוא אומר לך את המספר, אתה אומר לו, לא, לא, לא נשמע. כל אחד והאמת שלו. לך זה יצא 8,000, לי זה יצא איזה שקל 80. מה אתה אומר? הלו, קבד? אתה יכול להעמיס פה מישהו? מה זה הקשקושים האלה? תגיד, מה זה כל אחד והאמת שלו? האמת היא אבסולוטית. 1+1=2, ולא 2.1 והאמת. 2. התורה היא אמת, והשם אלוקים אמת. משה אמת ותורתו אמת, הכל אמת. כל השאר, שקר. אפס. זולתו, אפסי, ארץ, כולם אפסים. יש אחד, וזהו. אין עוד בלבדו. כל השאר שטויות והבלים. אתה רוצה ללכת אחרי השטויות האלה? הדלת פתוחה. הבא לטמא פותחים לו, אף אחד לא מפריע לך. אבל תדע לך שאתה חיים בסרט. ויום אחד, הרב ידליק לך את האור. אבל אם אתה לא תרצה לשמוע את הרב, יש יום אחד שגם אם לא תרצה, האור ידלק לך. אתה יודע איפה זה? בקבר. שנפגשים עם הקדוש ברוך הוא אחרי 120 שנה, פתאום נדלק לך וחד אור. כי נחושך יחסי ארץ וערפי לאומי ועלייך אזרח, אדוני כבודו עלייך ייראה. איפה היית בני? מה עשית 80, 90, 100 שנה? תגיד. שמתלהבים, הוא חי 100 שנה. מסכן שחי 100 שנה. חבל שלא נפטר בגיל 20, לפחות עושה פחות עבירות המעבול הזה. חילל שבתות כל החיים שלו, מה שווה לחיות הרבה אם אתה מוכרים את החוטא? וחנוך איננו כי לקח אותו אלוהים, למה לקח אותו? ראה שהוא צדיק ועתיד להרשיע, שלף אותו. שלף אותו!
מי צריך לחיות עם חוטאים? תגידו לי אתם. הולכים לשלם על זה. אדם שלא חי ולומד תורה, עושה מצוות, או-הו! זה חיים! זו שלמות! כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, קח את הדברים לצורת ליבו. משתדל להתחזק, להבין את החיים קצת יותר טוב. משתדל קצת לחיות יותר נכון. הוראות יצרן. שהיצרן ייצר את הלב, הוא ייצר את הלב הכי טוב בעולם. הוא גם ייצר את הנשמה הכי טובה בעולם. נשמתו של היהודי, חלק אלוהם ממעל. שהוא נתן לנו תורה, הוא נתן את התורה הכי טובה בעולם. את המדריך הכי נכון שיש, GPS הכי מדויק. יש לך ווייז שאין כמותו בעולם. איננו טועה אף פעם. ותמיד נותן לך גם את האפשרות לחישוב מסלול מחדש. וכל יום צריך לעשות חישוב מסלול מחדש. הולך לישון, עושה וידוי, וחוסר על עצמי ככה, על כל הדברים שעשיתי כל היום. ומשתדל לתקן ולבקש סליחה על מה שעשיתי, לפרוט את החטא. רבונו שלמה, היום עשיתי משהו כזה וכזה, אפילו שזה לא כתוב בוידוי, להגיד לקדוש ברוך הוא. סליחה, אבא, אני מבטיח לך, אני אשתדל להיות יותר טוב. אני לא אחזור על זה. כמה האיש הזה ענק. איזה כיף, הוא יושן כמו תינוק. הוא יושן כמו תינוק וקם כמו תינוק. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה באמת להתחזק בתורה. ביראת שמיים, באהבת השם. להתרחק מכל הרעים והרשעים, ולהידבק בצדיקים, להידבק בתורה. נזכה לגאולה שלמה. תורה לה מבשר אותנו בקרוב שהממשלה הזאת נפלה. נפלה ולא תקום יותר. אמרנו, בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה, ורבי אבינו, אמן ואמן. רבותיי, אני רוצה עוד פעם לחזור ולומר גם לכם וגם לאלה ששומעים אותנו דרך ויבור ישראל, דרך האתרים. כל מי שבא דרך האתרים, די באתרה עדן ודי בכל אתר באתר. אז אני רוצה לומר ש... יש לנו בתוך האתר של קרבנו, של הישיבה שלנו, של המוסדות שלנו, יש לנו בתוכו, ממש, אתה יכול היום לעשות הכל, לקנות את הספרים שלנו, אם זה ושבר אפלו, ואם זה הספר של רעך כמוך, ואם זה הספר של זרועות עולם, ואם זה החוברות של מלאכת יוסף, ואם זה לוחות ברכות, ואם זה להזמין שיעורים בארץ, אנשים רוצים להזמין שיעור, יכולים לעשות את זה, ואם מישהו רוצה לעשות פדיון נפש, ניסים ונפלאות רואים בפדיון נפש. וכן על זה הדרך, הכל אתה יכול לעשות דרך שם. לכן, אה? זה היה לבניין של הישיבה. כן, וגם רבותיי, אני לא יודע אם סיפרתי לכם, נראה לי שפעות לא סיפרתי. ברוך השם, צריך להודות להשם מיליון פעם. ויקוד העבד וישתחו ארצה להשם. היה לנו איזה משהו שתקע אותנו הרבה זמן שנתקדם עם הבנייה. יש בעירייה שם פתח תקווה איזה אישה, השם יעזור, גם כן חברה של חברה של אלה שמתים על הדתיים, אוהבים אותנו אבל מתוגנים. ורדפה אותנו במשך זמן לא פשוט, והיא ניסתה לעכב הכל, אבל כל פעם ניסו להכניס לה את התוכניות שתחתום, והיא אחראית. עד שבסוף שבוע שעבר, מלאך רענה אמן בעל כורחו, ברוך השם היא חתמה, ואנחנו בעזרת השם כבר רגל לפני כבר אישור בנייה. אז ברוך השם, תבח שמולד. אבל, רבותיי, זה לא סוף דבר. וכסף מנהלן. ברוך השם, אספנו קצת, אבל זה קצת קצת. צריכים את העזרה של הציבור. כל אחד צריך לדעת, הוא יכול בעצמו, הוא יכול לדבר עם אחים שלו, עם אחיו שלו, עם חברים שלו, עם דודים שלו. עם מי שלא יהיה, ידע לעצמו, יראה ניסים ונפלאות. נריה, אתה זוכר את הסיפור עם דודה שלך? הנה נריה עומד פה. מה היה לה? נריה התקשר אליי, הנה נריה מאחוריכם. זה קרה לי, אני זוכר, זה היה בחנוכה, נכון? אני לא אשכח את זה. הלכתי להביא סופגניות לישיבה, הוא התקשר אליי. מה הוא מספר לי? דודה שלו קיבלה את המחלה, נכון? אמרתי לו, תביא לי אותה לטלפון. אמרתי לו, תקשיבי גברת. את תדליק את הנר של הקדוש ברוך הוא את הישיבה, השם ידליק את נרך. קחי הוראת קבע לבניין, ויהיה לך ניסים ונפלאות, אני מבטיח. מה קרה? הלכה לבדיקות, גברת אין לך כלום, הביתה. ברה! זה לא בדיחות, זה דברים שקורים ביום יום. רבותיי, תדעו לכם, מי שעוזר לתורה, השם עוזר לו. אין פה משחקים בכלל. אז לכן אני אומר, כל אחד יעשה מאמץ וידע, תהיה שותף, אתה רק תרוויח. זה מנם לך תורים בקופת חולים, תורים במיונים, תורים לניתוחים, לא צריך כלום. תעשה את לכבוד הקדוש ברוך הוא, והוא יעשה לך הכל. גול על השם דרכך, וייתן לך משאלות לבך. לכן כל אחד יבין, יש לך זכות להיות שותף בדבר כזה גדול, אל תוותר על זה.
זה נצח. אתה תבוא לשמיים, תדע לך, זה יישאר לך נצח. כל מה שלומדים בישיבה הזאת היום, ומחר, ומחרתיים, ועוד 100 שנה, הכל שלך. אתה שותף. אנחנו עושים הסכם שותפות. כל מי שהיה איתנו קיבל הסכם שותפות. שותף בכל פעילות הישיבה. אפילו השיעור שנותן עכשיו בשלוש... לכל מי שעשה את זה, הוא שותף בשיעורים, איפה שאני הולך בארץ, לא משנה, הוא שותף בשיעורים בשבת, לא משנה מה. כל פעילות הישיבה. איפה יש כזה הסכם? אין דברים כאלה. לכן זו זכות גדולה שגם המאזינים ששומעים אותי עכשיו, וגם אתם שיושבים פה, ונחזור עוד הפעם ונאמר, יש בחוץ דיסקים, הבאתי דיסקים לכאן, מי שרוצה, יש דיסקים לקחת, ויש לנו את הדיסקונקי, הגיע? לא, נגמרו כולם כבר. נגמרו הדיסקונקי, בעזרת השם אנחנו צריכים להביא עוד נגלה של דיסקונקי של זה, אבל יש את הישנים, 850 דרשות, אבל סדנת זוגיות נגמר, ומה שאני רציתי לומר עוד זה, רבותיי, לזכות את הרבים, יש לכם בחוץ את העלונים של שבת, שזה מזכה הרבה אנשים. אני אומר לכם, אני מסתובב בארץ, שאומרים לי, הרב, העלון הזה, אתה לא מבין מה עושה לי בשבת, העלון הזה, העלון הזה. אני לא האמנתי שזה עד כדי כך, כל כך נותן לאנשים. אני הייתי, באמת נפעמתי לראות את זה. וזכות שלכם, השם איתכם. בעזרת השם יתברך, שנזכה לכל הישועות.